אני אומר לכם דבר אחד שאני רוצה שתזכרו למהלך כל הגיבוש. שווה להיות ראשון ושווה להיות מנצח. כי בסופו של דבר, אתם תגיעו להיות אחד מהמובחרים האלה. נופלו לנו שתי הידיים שלי נופלות, שתי הרגליים שלי נושרות, אני זכה לי מלשון. אני לא פורש. זה ברור? גלו מגיל הפורל! אגבי הגיבוש, אני קצת מפחד. אני חושש שאני לא מספיק טוב. עכשיו כולם, להתכופף שנייה. לקחת חול בידיים. פוף פוף חול. יאללה, בהצלחה. יש פה מישהו שלא עובד את הגיבוש? לא מגיע! לא שומע, יש פה מישהו שלא עובד את הגיבוש? לא מגיע! כולם עוברים אותו! היום הכי יהיה לי קשה עד שלא יגידו לי, אתה מכאן תלך, ואחר כך אני גם אנסה להישאר, ואני בעצמי לא אגיד, אני מוותר, בחיים לא. שתי דקות כולם עובדים עם שקים מלאים. לא מעניין אותי איך, לא מעניין אותי מי, לא מעניין אותי מה. ברור לכולם? כן. שתי דקות. צו! ממה ששמעתי זה משהו כמו 1 ל-3, 1 ל-4. ומה הסיפורים שלך? 100, סתם, סתם. מי שמרגיש שיש לו חור, שיסתום את החור עם הכף יד. לא שומע, אתם עייפים היום? לא עייפים! רק התחלנו! 1 ל-1, 6. שעון, זמן הבא, כולם עומדים בחוץ בחטא, דקה וחצי יצא. מי שרוצה יכול לעלות גם על מייל, עשית קרוב. קבעת מפקד אבי, הקטעים מתח להקשב, הקשב. מה שהולך לקרות עכשיו, אתם לעלות על ב' פעם ראשונה, מי שעדיין אין לו ב' אז הולך לעלות על א'. ככלל, אל תעלה על ב' לפני הזמן, סגור. כשמירים אתכם בבוקר תעלה על ב', עד אז, לא, סגור. פתחו שעון, 7 דקות, עמדתם פה על ב', מי שיש לו א', אז א', 7, צא. לואי, אתה בן? עוד מעט בן 20. למה אתה רוצה להיות לוחם? או! אני רואי בן דוד, בנדה, מושב נאורה, התגייס לגבעתי, כמו שאתם יודעים. אני לוחם, אני לא יודע להסביר, אבל אני לוחם. אתה רוצה לגיבוש? אני עובר את הגיבוש. לפי דעתי להיות במלחמה זה כאילו הטופ של הטופ. להשפיע לפי דעתי בדרך הכי מושלמת שיש, הכי... אני הייתי שם ונלחמתי. אני הייתי שם ונתתי את הגוף שלי בשביל זה. תן בראש בגיבוש, ואני אומר, מעבר לסיסמאות וזה, זה עכשיו... כן, גם יש משהו יותר יפה בשקט, כאילו להוכיח במעשים, לא במילים. תודה רבה, ערב טוב. אמא שלי ביקשה שאני אראה את סבא לפני שאני מגייס. היה חשוב לה. חשוב גם לי האמת. אל תנסה, אבא, אבא, אל תנסה, תקמת. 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 לא, אל תקום, אל תקום, אל תקום, אל תקום. בוצ'ו לה, תזה אומר רכו. אמר רק לזה, תאמר רכו, אתה גייסתי. ואת שלך כמה לסכם, אבל תתקום כאן. אמן. תודה רבה, סבא. מסגין לנו. תודה רבה. אמרתי לה, סבא שלי, שצוות צילום מגיע, אמר לי, מה, אתה בא, הסתלבט עליי, תעזוב אותי, יוסף. הוא לא האמין לי בהתחלה. אתה יודע כמה זמן אני הולך ללוות אותך? לא. אני רוצה ללוות אותך עד השחרור. שנתיים וחצי קדימה. אינשאללה, כן. שמע, חצי שורה לשם, 7 הלאה, אולי אנחנו נסיים פה בכמה שעות הקרובות ולא בסוף. אני אביתר פרלוביץ'. היום זה יום העבודה האחרון שלי לפני הגיוס. אני מתגייס כרגע לגבעתי, אבל אני מעורער בהחלטתי. פשוט חושב שהנחל יותר יתאים לי מגבעתי. לי ספציפית. כן,
גיליתי? מה גילית? שקנית שני תחתונים לארג' ותחתונים אחד מדיום, והם כזה גדול המדיום. הבנתי. אז תיקח את זה, יש פה את החשבונית. כן, אני אחליף, אני אחליף. אתה מעדיף שאני אעשה את זה? לא, אני אעשה את זה. אנחנו נעשה את הדברים האחרים אחר כך. יאללה. אז אני אתקשר אליכם מאוחר יותר. אתה תמיד יכול להשמין ולצמוח. כן, גם אופציה, גם אופציה. זה הקיבוץ בגדול. מאוד אוהב פה. הכל, הכל מהכל. אגב, הגיבוש. אני מאמין ש... בסופו של דבר כולם נשברים בכושר, והמנטליות והרצון להמשיך היא... תהיה יותר גבוהה בסוף. אז אני אופטימי. שבור רגל, כן. מנטלית, לא. בלי סיבה, לא. שום סיכוי בעולם שאני פרש. בכל זאת, מה הסטיגמה על החבר'ה של גיבאתי, שאתה כן יודע? סטיגמה? מתגלגלות קצת. כמו ציפורת חופשייה. קצת הפניות של כל הגוף. אותה נגעת בשמיים. גיבאתי, אתה מוביל זמנים, 2:30, יאללה, יוצא לדרך. מה זה? חיליק, אני מת. איפה עכשיו לא תקסיר? אחי, עשינו שלושה. בכלל, בואו נסכם משהו. אין חוקים. אני רן משה, עומד להתגייס לגיבאתי עוד 8 ימים. רוצה לתת בראש. עכשיו ניסע כזה לנתיבות, צריך לקנות שעון. פתחתי חברה שנקנה לה שעון לגיוס. חברה שהתגייסת להיות תצפיתנית שבועיים אחריי, כזה חופף. זה יהיה קשה, יהיה קשוח. תשמע, היא הולכת לסיירים, לא נראה לי שהיא הולכת לזכור פחות ממני, אבל אני מאמין שנעבור את זה. אני אוהב אותה, שאני מסתכל עליה, ו... לא יודע, פשוט אני אוהב אותה, אני פשוט מרגיש את הלב שלי, כאילו... בא לי לחבק אותה עכשיו עד מחר. אתה יכול לסובב את זה אליי, אני אצלם לה רגע? זה היה פה הלבן. אני חייב להוציא פטור זקן. זה מטריף אותי, כאילו, באמת זה מטריף אותי. כי זה חלק ממני. אני לא יכול להסתכל, כאילו, קשה להסתכל במראה ולראות אותי בלי זקן. כאילו, אני באמת מרגיש חסר ביטחון באופן משמעותי. אנחנו נמצאים עכשיו בקיבוץ די אוהב. סתם מקום שבאים להירגע בו. צ'יל טיפה, בירות, עניינים. חוגגים לפני הצבא, חוגגים טיפה. נרגעים שנייה לפני. עמדתי בשער הנגב. שער הנגב זה ליד שדרות, כן. פה 20 דקות. כל היום פצפוצים, בלונים, עפיפונים. מה שלא, זה כל החוויה פה. כל הטילים וכל הזה, זה כאילו, זה לא כזה... כזה וואו גדול, כאילו לא כזה מפחיד כמו שכולם עושים איזה חרדות וזה. וכאילו שגרה פשוט, שגרה יומית, זה רגיל, כאילו שזקה, בסבבה. בגלל באולם המדע, זה מפחיד לאנשים מבחוץ. אבל כשאתה חי שם, כשאתה חי במקום ואתה מבין מה הולך לקרות, ואתה מבין מה קורה פה בשטח, אתה רוצה להיות חלק מהמערכת שמשנה את זה. אז אתה מוכן לגיבוש הקרוב? אני חושב שאני מוכן, כי יש לי עבר מאוד גדול בגיבושים. כל בגיבוש שייטת שפרשתי ושמטכ"ל שנופיתי והייתי בדיכאון של החיים, ושכל השנת שירות ניסיתי להשיג יום סיירות, ואז אמרו לי שאתה לא יכול, ניסיתי להשיג את הגיבוש מטכ"ל חוזר, וגם לא. אז את גיבוש צנחנים שגם לא עברתי. אכלתי המון חרה, אכלתי המון חרה מהצבא. אני מרגיל את השריר לכמות מצב 2 שאני הולך לרדת אליה בצבא. יואו, איזה לחץ. רגע, רגע. מכאן. מה שנקרא... יואו. מהאמצע. להתראות לבלורית ושלום למפרצים. יואו, יואו. תעשינו בדיוק מאמצע המצח, למעלה. לא. דבר ראשון, אתה טלטן. דבר ראשון, נו. אתה מתרגש? מה זה גבוה? נו. וואו. תתקל אליי. איזה זקן נוראי יש לי. כן, לפה שהגעת עם השם. כן, מחר. היי, קוראים לי יוסף, בן 19, פתח תקווה. גייס עוד מעט לגיבאתי. מאוד תחרותי. במה זה מתבטא? בפיפה. אני אומר לך, הפיפה זה העבר השנייה שלי, אני חושב. אם הוא מפסיד, הוא משחק עוד מסגרון משחק עד שהוא מנצח אותי. ולפעמים אני מוותר לו גם, בשביל שירגיש סופק עם עצמו. איזה חמוד הילד, יואו, איזה חמוד הוא. אז המסורת במשפחה מצד אבא, הם את רוב הדודים מגויסים לגבעתי. ובתקווה נגיע לסייר, תקווה. הבית. היי, חוזר שבת, למה את זה? עוד יומיים אני בבית. שמור על צלחת. תחתונים, עוד הרבה תחתונים, עוד קצת גרביים.
לא תחתונים. יהיה טוב, טוב. היי, הבא. הביצתיות שלי. מזעזע, מזעזע. כן, טוב, גיבלתי. אשתג התחלנו, קוסומו. מה, השתפרת לחינם? הסתבר שכן. אני צריך להיכנס לבידוד, ואמרו לי שאני אתגייס בשמיני ל-12, שזה שבוע בעצם אחרי הגיוס שלי. יום אחרי שאני יוצא מהבידוד, ישר לצהר. מה זה, זה הבקו? זה לא באמצע הרמת גן או משהו כזה? כזה? כן. איפה יביא, לא? 1-3 אתה קורא, 4-7 אתה מסנם, יש לך שאלות של כן או לא. רד לרצים! ראשון לשתים, מסזכו את התאריך הזה, ששוב כך. תאריך ארור, ארור ואומלל. רגע, איפה אתה? מגיבולים. אשכרה. עם מישקה ובקי. די, עם אחרי מישקה ובקי, החברים הכי טובים שלי, אחי. שקרן! באמא שלי, איפה אתה? אתה מכיר אותם? בטח, אחי, הייתי קטן יותר, אחי, הייתי בקטנת קיץ של גבים. איזה צחוקים. זה אחווה כזו שיש לדרומים. באמת, זה קטע כזה. תפגוש כל בן אדם שפתאום מנאורה וקריית גד וכל שאר החבר'ה מהצפון, הם יהיו החברים הכי טובים כאילו הם מכירים מאז ומעולם. מכוון לסיירת? אז מכוון בטח על הסיירת. יאללה, בעזרת השם נגיע. גם? אתה גם או שאתה לגדודים? כן, בטח שכן. וואלה, דיונתי את המקום הזה אחרת לגמרי, אחי. וואלה, אני גם. יום כיף, גם עם הדיון. ממש. מסתדרים לי פה בחטא מתחת לסככה פה, אתם רואים? מה זה חטא? חטא, כמו שזה נשמע. סגור? יאללה. אני מרגיש... אני מרגיש אתיופי ישראלי. מה זה אומר? ככה גם החברה תופסת, ולא שאני ממציא לי איזה מונח חדש. מה זה אומר? קודם כל, החברה רואה אותך בתור אתיופי, ואז הם מחשבים אותך בתור ישראל. בבקשה, כנס לתא 4. להיות אתיופי זה לדעת ש... קודם כל זה לדעת מאיפה באת. להיות גאה. להיות גאה בזה שאתה אתיופי. לא הרבה זכו להיות אתיופי. ולא להתבייש בזה, בכלל לא. ההפך הוא הנכון, זה ברכה. לא, אני רוצה קטן, אחי. אחי, אני מרגיש בתוך שטיח, אחי. אני אומר לך מה שקיבלתם, החולצות עם גדולות זה one size. עוברים לחולצה מכופתרת, חולצה מכופתרת, לא מהכפתור האחרון, אחד למטה עד הסוף, וחולצה לתוך המכנסיים. עד לפה, כולם הבינו? כן. וואלה, אחי, נראה לי אתה צריך להלביש אותי. גבר, שומע, אחי, נדבר, אף אחד לא עולים. הבנת? מה עם הפתור? אתה בבח. לא פה. אתה תיפגש עם רב בבח. יש פטור בקום של 30 יום. אני לא אראה שאין לך את הזקן המספק. איפה האחזור שלנו? נראה לי הוא שכח את זה. לא, זה... יש זקן מסוים שמקבלים על הפטור בקום. תמות, מנטו, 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 סובב, סובב, סובב. קבעת המפקד אבי, הקטעתי מתח להקשב, סבבה, טוב, מה שקורה עכשיו, דבר ראשון, נוספים פלאפונים, יהיה לכם פלאפונים בזמני תש, ואם מישהו צריך משהו פרטני, אז שיבוא אליי. סגור? תשמע, אחי, אני מסתכל על זה ככה, אני יודע כבר באיזה צורה ובאיזה קיצור זה חצי את אחי. אם אתה לא דתי, אז כאילו, רוב הסיכום שתצטרך להתגלח. סמק, אני יודע מה לעשות עם זה. כי זה מעצבן, זה מעצבן, זה מטריף. אמן לי שאני מבין את זה מאוד טוב. אני לא אוהב שקר, אני לא אוהב עכשיו לשחק את כל המשחק הזה. אני כבר מת מול אוכל על זה סרטים, אתה מבין? כאילו, מה לי ולערבית מבחינת, אחי?
אלי ולזה, אני רחוק מזישים לצור. אבל שתדע שכאילו זה יכול להגיש פתור על אחת מהסיבות האלה, שלי שאין מה לעשות את זה. למה? למה כל כך מקשיב? זה מטריפסטיק. וואלה, אתה אמת עד עכשיו? קייטנה כזה. כי אני רגיל לשגרה הזאת, הייתי בגיבושים והייתי בתנועות ספורט, אני רגיל לשטויות האלה. יאללה חבר'ה, לקחת ציוד, להסתדר פה בחטא מולי. ברוכים הבאים לבח גבעתי, כאן אתם תעשו את הטירונות שלכם. יש? יש, כן. יאללה. איך הייתה הנסיעה? ארוכה. כן? כן. אני צריך לענות לך בכן מפקד הסמן? לא צריך להיות בוקי. שאני לא מעליב, שאני לא זה. לא, אל תדאג. ביי. תודה. מדד? אהלן. אתה כשיר רפואית? כן. אז בוא נכניס את הישר כזה לעניינים, סגור? דין. נעשה מדס? נדע. אחרי זה, יותר מוכר, אני אשב איתך לשיחה אישית, אני גם לא רוצה שתפסי את המדס, אתה גם יגבש אותך קצת עם החבר'ה. תוך השעון, תעלה מדס. נדע. סגור? אהה. גנרל המחלקה דימטח להקסף. כן! יצאתם לשעה ועשר דקות, תעבדתם טוב. שעה ועשר דקות של תש, בתיאבון. נער הבא, מפקד לידור. נקלט התפוצה! איזה כיף! וואו, שעה! הכרתי אחלה אנשים, קצת צחוקים, אבל אני גמור, שבור, אבל בסדר. הם לא מחפשים מישהו שיהיה בכושר, הם מחפשים מישהו שירצה להיות בכושר, מי שרוצה לתת את הנשמה ואת החיים שלו. בנדה, אני פתק, זה לא סתם רק שמרים. אז זה לא שוקולד? זה חלווה, אחי, זה הצגה. תעיף את החרה הזה, העולם שלא נוגע בחלווה. אתה אמרת חרה? אמרת חלווה. להוגה של אמא שלי? אמרת חלווה. אמרת חלווה להוגה של אמא שלי? תביא את היתר מה לחלוב. תחתוך לי תביא. מה כל זה? כל זה שלך, מה טוב תביא. פאדל. מה השם? תהנה. לא, הכל, הכל. אין פה חצי. יוסף. הפאדל זה משבת, אתה מבין? הראשון הוא שאני קובע, אתה מבין? כאילו, לא יודע כזה, אבל כאילו, על החבר'ה טובים, מקווה שיהיו איתי גם ככה בשירות, בסיירת. אני לא רואה את עצמי בשום מקום אחר חוץ מכרגע בסיירת גבעתי. עברתי המון דברים בצבא והמון חרא אכלתי מהצבא, ואם אני עכשיו אשיג באמת מה שאני רוצה, אז אני ארגיש ש... I did it, כאילו. יאללה, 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 יאללה. אין פה אף אחד בהבטחה שלא מסוגל לסיים את זה כמו גדול, ואחרי זה להיות גאה שם ברחבה שקוראים בשם שלו, בסיירת. ברור לכולם? כן, במקום! מעניין מה יהיה ביום גיבוש עצמו, אתה מבין? כי שמעתי על זה רק סיפורים, וזה נשמע בונה, זה נשמע קשה. אני לא שוקח. לדעת שזה מה שאתה באמת רוצה, אתה מוכן להקריב הכל. שתי דקות כולם עומדים עם סכין עליהם. לא מעניין אותי, אין? לא מעניין אותי מה. ברור לכולם? כן. שתי דקות. שתו!